שבוע טוב, אנחנו בפרשת ראה. אז תכף מתחיל אלול. מה זה אלול? שדה. זה בין עונות, בין זמנים, בין סיום והתחלה, בין מעלה ומטה. מרחב פתוח. אז עומד העני הזה שלך למטה ושומע שאומרים לו לעשות חשבון נפש, חשבון צדק. לא סתם, לעשות חשבונו של עולם. איך יכול אני, אחד קטן, להתחיל להתחשבן עם עצמו, עם בני ביתו, עם הזולת, עם העולם? אז בא הרבי מלובביץ' ואומר לך, מי אמר שאת אני? מי אמר שאת איזה נברא, מסכן, תשוש, רצוץ, מתבכיין? מי אמר? תראו, אנחנו קוראים השבת את פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. אז את עומדת בשדה והשם אומר לך, תראי, אני אתן לך רגע להציץ, אני אעלה אותך למעלה ואני אראה לך אותך. מלמעלה תראי הכל, במבט של תל על, מחוץ לפריים, תראי אותך, באמת, בראייה אלוקית. ואת הראייה הזו אנוכי אתן לך. אנוכי, מי שאנוכי זה עצמות ומהות. וכשאני נותן משהו זה בעין יפה, זה מכל הלב. ואת תקבלי ראייה אלוקית היום. ויעיר לך היום, ופתאום תראי שזה לא רק היום, שזה תמיד. וכל מה שעכשיו אמרתי לא יישאר בחוץ ולא קרוב, אלא תרגישי תכף בפנימיותך, זה יהיה שלך. את כל זה נותן לך השם השבוע. אז את עדיין רק אני, נברא כזה רצוץ. אז הרבי עוד מוסיף ואומר לך, מה ההבדל בין אני לאנוכי? כולה אות אחת, כף, כף של הכתר. אז קחי את הכף הזו, תכניסי אותה לאני, הניחי אותה לראשך. ראי איך את מולכת על עולמך פתאום, ראי איך את שותפה למעשה בראשית. פתאום את לא אני, פתאום את אנוכי. אז את כבר לא רק אני, האני הזה שלא בטוח מה הוא רוצה ולא בטוח בשליחותו, אני שלא בטוח בעצמו, שמלא ספקות ותהיות ושאלות, הוא רוצה לבצע אבל קשה לו והוא לא יודע מאיפה להתחיל ומה אם ישיג את התקציב. כזה אני, קשה לו לעשות חשבון נפש. והרב אומר, עזבי, אל תתחילי ככה בכלל את אלול, זה לא זה. איך תעשי חשבון נפש כשאת לא מכירה מי את? מה מהותך? מה המקור? מה כוחותייך האמיתיים? מה, אלול זה פנקסאות מקולת? לא! אלול זה חשבונו של עולם. עברה שנה. איפה היית? מתחילה שנה חדשה, לאן תלכי? חכי רגע. תראי, את אלול מתחילים תמיד בראה. או שקוראים ראה בשבת מברכין אלול או בראש חודש. ומיד שקוראים בתורה את ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, זה כמו ללחוץ פליי או סטארט, זה תופס ממשות. וכל אחד ואחת מישראל באמת מקבלים ראייה אלוקית וברכות בפנימיותם. כל מה שהשם נותן בעין יפה הוא נותן. את אמורה להבין שאת לא רק אני. שיש לך כוחות שמקורה מהעצמות. יש לך אור שמקורו מאור אינסוף. יש לך שם שחקוק בתורת ישראל. כשמגביעים את ספר התורה בשבת ואת מרימה ידיים, את שם. את כתובה שם. הסיפור שלך כתוב לטובה. את הרבה יותר אנוכי מי שאנוכי מעני. ככה מתחילים חשבון צדק. מתוך התנשאות, מתוך רוממות, מתוך הכרה שאת חלק אלוקה ממעל ממש. מתוך הכרה בממשות כוחותייך. בכל הכישרונות, בכל הברכות. אז מה? את רוצה לשמור את הכל לעצמך? בואי תעשי חשבון איך את מתחלקת בזה עם העולם. תפתחי חלונות לעולם. תעבררי את עצמך. תתחלקי עם העולם במה שהשם נתן לך. זה יהיה צודק. זה יהיה חשבון צדק. הרב אומר שאני לדודי זו תמיד תנועה מוגבלת, כי הנברא הזה, האני, הוא תמיד במדידה והגבלה. מצד שני, גם התנועה של דודי לי, שהיא תנועה אדירה מלמעלה למטה, זו הייתה התנועה שהוציאה את עם ישראל למצרים. עדיין היא לא חדרה בתחתון, כי התחתון לא היה שותף לעניין. אז אלול זה חיבורים בין מעלה ומטה, בתוכך, שיהיו בה חיבורים. זרימה טובה בין דעת עליון לתחתון בקרבך. מים זורמים, מפקים חיים. הרבה מעיינות יש באדם. זה אלול. חיבורים, זרימה, השראה. אחרי ראה אפשר לצאת לדרך. מחכים לכל אחד בשדה. לכל יהודי יש שמיים חדשים בתוכו, יש גם ארץ חדשה. אבל אף אחד לא יגיש לך שום דבר, חוץ מאיזה פודקאסט כזה אחר. עכשיו תורך.
את אמורה לצלול אל תוך עצמך למקום הזה הפנימי, היולי, הילדותי, שיש בו את כל החלומות וכל הרוחות וכל הרצונות וכל הכישרונות, ולצאת משם עם השראה להתחדשות. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.